ליבו ואת לב עבדיו, למען שתהי אותותי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותי אשר שמתי בם, ידעתם כי אני אדוני. הנה הפרשה שלנו, הפרשה שגלות מצרים הגיעה לקיצה. זהו, אותם השנים שהקדוש ברוך הוא נשבע, 400 שנה, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. זהו, הגיעה הגלות לקיצה, ועם ישראל יוצאים למצרים, יוצאים לאור היום, לא כמו גנבים באמצע הלילה. גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, וזבחנו להשם אלוקנו. עוד מעצבנו נכון. כי אני הכבדתי את ליבו, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אנחנו נגיע לזה בהמשך, לפני כן, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, בוא אל פרעה. כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. מה ההקדמה הזאת שהקדוש ברוך הוא צריך להגיד לו? כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שתהי אותותי אלה בקרבו. ראיתי היום שהכתב סופר אומר דבר נפלא. ידוע שאדם שעשה עבירות, עשה תשובה, אז תלוי. אם הוא עשה עבירות במזיד, ואחר כך חזר בתשובה, למה אתה חוזר בתשובה? כי אני מפחד, לא רוצה להתעסק עם עונשים, עם... חוזר בתשובה מהיראה, אז אדון נהפך לשוגג. אז הם מחדישים לו קצת מהחומרה של העבירה. אבל אם הוא חוזר בתשובה מהאהבה, איך עשיתי, איך אמרתי את פי השם, כל כך הרבה טובות השם עושה לי, ואני לא מתבייש, החזרתי רעה תחת טובה, אז אם הוא חוזר בתשובה מהאהבה, זדונות נהפכים לו לזכויות. כל העבירה בזדון נהפך לו למצווה. עכשיו, פרעו בפרשה הקודמת כבר, וישלח פרעו ויקרא למשה ויאמר עליהם חטאתי הפעם, השם הצדיק ואני ועמי הרשעים, עתירו אל השם, די, ואשלחה אתכם, לא תוסיפו לעמוד. אז הוא כבר התחיל לחזור בתשובה. נעמה. אז אומר לו משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אני הולך עכשיו לפרעו? פרעו הזה יחזור בתשובה, אולי גם הזדונות שלו יהפכו לו לזכויות, זה לא שווה להשקיע אצלו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אל תפחד. כל מה שאנחנו אומרים, שבן אדם שעשה עבירות, ואחר כך חזר בתשובה מהאהבה, זה אם הוא מרצון עשה את העבירה, ואחר כך חזר בתשובה, הייתה לו בחירה פה, אז אני אומר, טוב, יאללה, נהפך לך לזכויות. אבל פה זה אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. גם אם הוא יחזור בתשובה מהאהבה, הוא לא יקבל. אצלו זה לא עובד, אצלו הזדון לא נהפך לזכויות. לך, אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, וההמשך, וידעתם כי אני השם. כאן לכאורה. אתה אומר, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, וידעתם כי אני השם? אז צריך להגיד, וידעו כי אני השם. למען תספר באוזני בנך, ואז אם אתה תספר לבן שלך, לבן בנך, אז הם ידעו כי אני השם. מה זה וידעתם כי אני השם? יש כאן שני פירושים ושניהם אמת, זה אחד משלים את השני. דבר ראשון, האמנתי כי ידבר. ברגע שבן אדם הוא מדבר, ברגע שבן אדם הוא מוציא את זה מהכוח אל הפועל, אז זה גורם לו עצמו שהוא מתחזק בדבר, שהוא מרגיש עכשיו חי את זה. גם דברים שהוא ידע, אבל ברגע שהוא מדבר, שהוא מספר, הוא ממחיש את זה, אז גם הוא עצמו מרגיש עכשיו הוא מרגיש יותר את השגחת השם. אז למה תספר באוזני בנך ובן בנך, ומיד אחרי זה תדע לך, וידעתם כי אני השם, אתה בעצמך תרגיש איך אני כולי. אבל יש עוד דבר, בשביל שבן אדם יוכל לספר, אז הוא קודם כל צריך שהוא עצמו ידעתם כי אני השם. בן אדם שהוא עצמו בא ככה ככה, ולא ברור לו, אז הוא לא יכול להעביר את המסר שלו הלאה. אז לכן, קודם כל, וידעתם כי אני השם. אם אתה יודע כי אני השם, אז באמת אתה יכול להעביר גם כן הלאה את האמונה, אתה יכול להעביר הלאה את אותותיי אשר שמתי בם, אתה יכול להעביר את זה. יש ראיה ממש יפה לדבר. הקדוש ברוך הוא אמר למשה בפרשת שמות, משה אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לי ללכת לעם ישראל, והם לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, כי אמרו, לא נראה לך השם, אתה חלמה טבע חזית. עוד אין ברכת כהנים, לא היו שם עושים ברכת כהנים במצרים, אין לך טבעת חלום. מה אתה מבלבל? ויאמר אליו השם, מה יש לך ביד? אמר לו, מטה. אומר לו, תשליך ארצה, וישליך בארצה, ויהי לנחש. וינוס משה, אמר לו, תשלח אתך, אחוז מזנבו. כולם מכירים? אמר לו, טוב, בוא נתן לך עוד נס. אבן הידך בחקיך, ויבוא ידו בחקו, אמר לו תוציא, הנה ידו מצמאת כשלד. אומר לו תכניס, תוציא, הנה שם כבשרו. והיה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם לא יאמינו לכל האות הראשון של המטה, אז הם יאמינו לכל האות האחרון.
ואם הם לא יאמינו לכל האות האחרון, לא ישמעו לשני האותות האלה, ולא ישמעו לקוליך, ולקחתם ממימי היאור, לך שם תגיד להם, בואו איתי כולם, ניקח ממימי היאור, ושפכת היבשה, והיו המים אשר תיקח מן היאור, והיו לדם ביבשת. אתה שופך מים, כולם רואים מים? ביבשה זה נהיה דם. איך זה? כאן, ויאמר משה, לא, אני לא איש דברים. משה לא אומר לו, רגע, רגע, אתה אמרת לי מקודם שיכול להיות שהם לא יאמינו גם לשני האותות. אז אולי הם לא מאמינים לשני האותות, אז גם לאות השלישי הם לא יאמינו. כאן, זה כבר הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, וגם משה לא טען את הטענה. כאילו מוכרח לומר שעל שני האותות האלה ויבוא השלישי ויכריע, וזהו, אין מצב שהם לא יאמינו. וככה היה באמת. הם האמינו, משה הלך אליהם והם האמינו. מה עבד פה? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, תראה, באות הראשון והאות השני, זה לא כל כך חוכמה גדולה שאתה הולך ועושה. אתה לא יכול להגיד שאתה הולך ועושה את זה כי אתה מאמין לי. זה נכון, משה ודאי שהוא מאמין, אבל למה אתה הולך ועושה את זה? כי אתה ראית את זה כבר לפני כן בעיניים. פה לפני כן אמרתי לך, זרוק את המטה, זרקת, אני ראית שהוא נהיה נחש. אחר כך אמרתי לך, תכניס את היד, תוציא, תראה שהיא מצורעת, תכניס, תחזיר, הנה היא בריאה. אתה כבר באת עם כוח מה שראית בעיניים. אבל אם הם לא יאמינו לשני האותות האלה, אתה תגיד להם, בואו תראו עכשיו משהו שאתה עצמך הולך מכוח אמונה, כי אתה עדיין לא ראית את זה. אתה סומך שאני יעשה המים שאתה תשפוך יהיו ליבשת. מי שבא בכוח של אמונה, והוא עצמו, כולו מפעפע האמונה, גם הוא יכול להעביר את זה הלאה. אין מצב שהם לא יאמינו לך. אם אתה הולך בעוצמה כזאת, 600 אלף איש באים ממצרים אחריך, והם רוצים לראות את הפלא הגדול. אתה עוד הולך ועושה כזה דבר, אם אתה לא בטוח בזה, אתה לא תעשה את זה. אם אתה תלך ותעשה, כנראה שאתה מאמין. אם אתה מאמין, כולם יאמינו לך. אין אחד שלא יאמין לך. וככה היה באמת. אם וידעתם כי אני השם, אם אדם מאמין בעוצמה, אדם יודע, וידעתם כי אני השם, הוא יעביר את זה הלאה, לבנך, לבן בנך, תעביר את זה ותשריש וזה יעבור הלאה. אחרי שמשה מטרה אותו, ואמרו עבדי פרעה אליו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? ואיפן ויצא מזה, משה אומר לו את כל המכה, מכת הרבה, ואיפן ויצא מעין פרעה. ואמרו עבדי פרעה אליו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? יאללה, שלח את האנשים, יעבדו את השם אלוהיהם. הטרם תדע כי העבדה מצרים, ויושב. ויושב את משה ואת אהרון אל פרעה. משה פרעה שואל אותם, מי ומי ההולכים? משה בא לו עם רשימה ארוכה, בנערנו, בזקננו, בבננו, בבנותינו, בצוננו, במקרנו נלך, כי חג השם לנו. תשמעו עכשיו איזה חוצפה. ויאמר עליהם, יהי כן השם עמכם, כאשר אשלח אתכם. לא כן, לכו נא הגברים ועבדו את השם, כי אותה אתם מבקשים. ויגרש אותה מעת פני פרעה. ריבונו של העולם, רק שנייה, לא מבין. אני משה, מה אני אומר לך? מה הבקשה שלי ומה אתה נותן לי? אני אומר לך, נערנו, זקננו, צוננו, בקרנו, כולם הכל. מה אתה אומר לי? לכו נא הגברים, כי אותה אתם מבקשים. מה ביקשתם? ביקשתם את הגברים. תגיד לי, מאיפה אתה שומע? אני אומר לך, נערנו, זקננו, צוננו, בקרנו, אתה אומר לי, אתם מבקשים רק את הגברים, לא? יאללה, קחו את הגברים ולכו, עבדו את השם אלוקיכם. מה קרה לאוזניים שלך? לך לרופא אוזניים נחוף. פרעה היה סחר גדול. זה לא התשובה. פרעה אומר לו, תראה, בדרך כלל, כשעובדים, סוחרים עובדים, אני רוצה למכור משהו. אז אני מוכר, אני מציע למחירה, נגיד ב-100,000. גם אם אני אקבל 70,000 זה טוב. אני אומר, 100,000, מה אכפת לי? אני לא מפסיד. אני יכול לרדת, אני לוקח לי מקדם ביטחון. אם מישהו ייתן 100, הרווחתי. ייתן 80, אני אתחיל להתווכח. פרעה אמר לו, בוא נקצר את הדרך. אתה בטח, אמרת לי, נערנו, זקננו, הבאת את כל הרשימה בשביל שבסופו של דבר אני ארשה לך ללכו נא הגברים. כי אותה אתם מבקשים, נו יאללה, לכו. כי אותה אתם מבקשים, נכון? אז קחו את הגברים ותלכו. אז משה עמד על שלו. המערש קלוגר אבל אומר דבר נפלא. הוא אומר, פרעה אמר לו, תראה, למה אתם מבקשים את כל זה? אתם מבקשים, לכו לעבוד את השם. ככה אתה אומר, כי חג השם לנו, אני רוצה רוצים לעבוד את השם. אתם רוצים לעבוד את השם? אז אם אתם תעבדו את השם, זה פלא פלאות. אם אתם תעבדו את השם, והקדוש ברוך הוא ייתן לכם סידור מלא, נערנו, זקננו, צוננו, בקרנו, כולם יוצאים ממצרים, אף אחד לא נשאר פה. על מה יהיה לכם להתפלל? פרעה היה כזה צדיק, הוא דואג שאנחנו, שלא יישאר לנו על מה להתפלל, אם אתה תקבל את הכל. אז אם אתם תלכו רק את הגברים, תלכו רק אותם,
וישארו פה הילדים, הצון, אז יישאר לכם על מה להתפלל, ואתם הרי, אותה אתם מבקשים, אתם מבקשים עדיין להמשיך להתפלל, אז תשאירו פה אצלי, אני אהיה בייביסיטר שלהם, ותלכו אתם, לכו נא הגברים, ועבדו את השם, כי אותה אתם מבקשים, זה את עבודת השם. ויגרש אותם מאת פני פרעה, ובהמשך כתוב, ויאמר לו פרעה, לך מעלי, שבר לך, אל תוסף רעות פניי, כי ביום רעותך פניי תמות. ויאמר משה, כמו שאמרת, לא אוסיף עוד רעות פניך. נו באמת, משה לא ראה את פניו? כתוב בהמשך, פרעה צעק, ויקרא פרעה למשה ולאהרון לילה, ויאמר, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל. ומשה, גם צולכם, גם בקרכם, כחו כאשר דיברתם, אלה רק לכו. אז הוא פן כן ראה את משה ואהרון, הוא כן דיבר איתם. אז אומרים, דיבר בים, ויקרא למשה ולאהרון לילה, ויאמר, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל. ותחזק מצרים על העם למהר לשלחם. הם לא הלכו באמצע הלילה, אבל אדוני, אנחנו לא יוצאים כמו גנבים. הכלם מחר בבוקר, בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. באמת, כתוב אצל חנה, שחנה הייתה מתפללת, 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 חיכתה 19 שנה, 19 וחצי שנה חיכתה לילדים. אין לילדים. אלקנה עלה והיא הלכה לבית המקדש, הלכה למשכן, והיא הייתה מתפללת. עלי חשב אותה לשיקורה, כמו שכולם יודעים. והיא מתפללת, מתפללת. זה דיבר איתה עלי, וראה שהיא לא שיקורה, שהיא קשרה, לא שיקורה. אז עלי אמר לה, אתן, השם ייתן את שלתך, יהיה לך ילדי, יהיה לך בן. כתוב שהיא חזרה הבית, ופניה לא היו לעוד. מה זה ופניה לא היו לעוד? הפנים של העצבות שהיה לה עד היום, זה לא היה. היא השאירה את זה שמה, היה לה כבר פנים חדשות. בלי קוסמטיקה, בלי כלום. פנים חדשות. פרעה יושב לו כמו איזה אפנדי בארמון, על הכיסא. זה אומר לו למשה, תלך מפה, אל תוסף רעות פניי עוד. פנים שלא מדושנות עונג. אומר לו משה, כן, את הפנים האלה, שאתה כל כך מבסוט ובטוח בעצמך, את זה אני לא אראה עוד. כשאני אראה אותך, הפנים שלך היו מצומקות כמו איזה... ככה, קום צאו, אני עומד למות, כל מצרים אתה חזק, ככה אני רואה, זה פנים אחרות, זה לא הפנים האלו, פנים כאלה לא יהיה לך עוד. ואז באמת, ואתה חזק מצרים, כולם יצאו, וינצלו את מצרים, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים, ויש אילום, וינצלו את מצרים, זה פלא פלאות, אחד מהניסים הגדולים שהיה במצרים, והשם נתן את חן העם, הרי כתוב, הפך ליבם לסנוע עמו, להתנקל בעבדיו, ככה כתוב בתהילים. הם היו הרי צריכים להכיר טובה גדולה לעם ישראל. אם לא יוסף, הם היו גוועים ברעב. יוסף בא והציל את מצרים, את כל הארצות שמסביב. היו צריכים להכיר להם טובה, ובאמת הם היו, הכירו להם טובה. רק שנגזרה הגזרה של בני בתרים, הפך ליבם לסנוע עמו. סיבר את השיבר. זהו, עכשיו מהיום הם שונאים שלהם. שונאים שלהם. מה זה? הורידו אותם עד עפר. ויעבידו מצרים, שעבדו בהם. אחרי זה, אחרי שהם שונאים אותם, והגיע הזמן שהעם ישראל צריכים לצאת, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים. תאר לך שהשונא הכי גדול, יש לזה ערבי שאתה שונא אותו, אם רק היה אפשר מצד המדינה, כדור בראש, או לא משנה הסדר, סקילה, שריפה, ירק, חנק, והוא יבוא ביום בעיר, ידפוק אצלך, תשמע, אתה יכול לתת לי 400 אלף שקל הלוואה? שנייה, ילך יבחר, או גרזן, או מבוטה, מה שיש, מה שנמצא איזה מעדר, תלך לכל הרוחות, שזה בראש שלך, מה אתה משוגע? 400 לירות אני לא אתן לך, 400 אלף שקל. וכאן, כל אחד מהעם ישראל יצא לא פחות, אני שבישראל לא יצא עם 90 חמורים לובים, נוסעים מסוי, מה זה חמורים חזקים שנוסעים מסוי, איך כל זה קרה? איזה פלא פלאות, רק והשם נתן את חן העם בעיני מצרים. היה דופק היהודי אצל הגוי, הוא שונא אותי. זה והערבי נותן לו. אולי אתה צריך עוד משהו? אולי אתה צריך גם את הדבר הכי יקר שיש לי, אתה רוצה את השרשרת יעלויים, רוצה את כל מה שיש. וישאילום וינצילו את מצרים. פלא פלאות. והפלא הזה ממשיך. והשם נתן את חן העם. אדם צריך לדעת שלא הכוח, והיופי, הדברים החיצוניים האלו, לא זה מה שגורם שבן אדם ימצא חן ושכל טוב. מה שגורם זה אדם שיתפלל, ואדם שיעשה את רצון השם. חם סלמן מוצפי היה בצעירותו, אז הוא היה
משמש אצל איזה גביר אחד לבגדד, בעיראק. ובעומר, בימים של ספירת העומר, הוא לא היה נוגע בזקן, לא היה מסתפר. הגיע פעם שהגביר, הייתה לו פגישה חשובה עם איזה אחד מה... כנראה, גוי, אבל עשיר גדול, היה צריך לסגור איתו איזה עסקה. מנהל החשבונות שלו, זה הנער הזה, זה הסלמן. אז הוא אומר לו, תשמע, מגיע הגביר, אני צריך שתכבד את ההופעה. אני לא יכול שיהיה לאחד איזה מזיפים, ככה, זה לא מכובד. תלך, תסדר את עצמך קצת. עומר, עומר, גומר, אבל אני צריך יפה, אני צריך שהעסקה תתבצע. אמר לו, אדוני, זה הלכה, זה דת, אני לא יכול עכשיו ככה, לא יכול. אמר לו, לא יודע, אני לא זוכר את הדין ודברים שהיה ביניהם, אבל הוא בלע את זה, הגביר. אבל הוא מספר שבסופו של דבר, אותו אחד שבא, כל כך התרשם ממנו, מהסלמן מוצפי, אומר שהעסקה הצליחה יותר ממה שהוא חשב. אתה רואה שלא בחיל ולא בכוח. כשהשם רוצה, ייתן את חן העם, אתה תצליח ואתה תעשה, ולא הדברים שאתה חושב, מה שאתה חושב שלא יצליח, לא זה. אתה תשתדל תמיד ליישר קו עם רצון השם. אם זה רצון השם, הוא כבר ידאג. דום להשם והתחולל לו, לרצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. גם אויביו, הגמרא אומרת, אויבי איש אנשי ביתו. גם אלה, גם הם ישלימו איתך. כשאתה רוצה, ברצות השם דרכי איש. החפץ חיים אומר, הקדוש ברוך הוא גזר, אנחנו דיברנו שבוע שעבר על קצת, האור חיים הקדוש אומר את זה בצורה שונה, אבל החפץ חיים מביא את זה באותו כיוון, שניהם מתנבאים בסגנון שונה. הקדוש ברוך הוא נשבע, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, 400 שנה. באמת, הגיעו 400 שנה לקיצם. אבל כתוב בפרשת שמות שהקדוש ברוך הוא אומר, ותעל שמעתם אל האלוקים, ובפרשה הקודמת קראנו, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם. כאילו, מה שפעל, זה מה שהם התפללו, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל. זה, ותעל שמעתם אל האלוקים, מן העבודה. זה, הייתה פה תפילה. רגע, ואם לא הייתה תפילה, מה? אם לא הייתה תפילה, אז מה? והקדוש ברוך הוא עובר על השבועה שלו? נשבעת, ידוע, תדע, כי גר יהיה זרעך, בארץ לא להם, עבדו ועינו אותם 400 שנה. אז למדנו שבוע שעבר, שהאור החיים הקדוש אומר, שהתקצר להם, 190 שנה התקצר להם בזכות התפילה. חפץ חיים אומר, יש פעמים שמוכן לאדם, מוכן ומזומן שיהיה לו שפע. זה כבר נמצא. אבל כדי להוציא אותו מהכוח אל הפועל, אתה צריך לפתוח את השיבר. לשיבר הזה קוראים תפילה. לפתוח את הברז, זה אתה צריך לעשות. מוכן לך, תתקבל, אבל תתפלל. אם לא תתפלל, אז זה יישאר סגור בפקם. תתפלל להשם, השם יפתח, והשפע ירד. וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל בגלל שהם התפללו. אם הם לא היו מתפללים, אז לא יודע כמה זמן הם היו צריכים להישאר שם, אבל לא היה מצב שהם לא התפללו. סיפרתי לכם שמישהו פעם, מישהו הגיע לרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, והתחיל לבכות ולתנות את הצער שלו וכו' וכו'. אז כשהוא סיים, אז הרב שואל אותו, תגיד לי, אתה התפללת על זה? אז הוא אומר לו, אוי, לא. מרוב שיש לי צרות, לא התפללתי על זה. אומר לו, נו, אז מה אתה רוצה? אתה יכול לפנות הרי למישהו, הכל יכול. תפנה אליו, תדבר איתו. אדם צריך לדעת, התפילה זה הנשק רב עוצמה שיש לנו. לא צריך לחבר איזה נוסח תפילה כמו שהגדולי העולם היו. אתה במילים הפשוטות שלך, קרוב השם לכל קוריו. כשהתפילה תהיה בכובד ראש, קח לך איזה ברכה מתפילת 18, שאתה מחליט, אני עכשיו, שבוע, שבועיים, בכל הכוח, על ברכה אחת לפחות, ידוע שהרב שך, זה חצדיק לברכה פעם, אמר למישהו, אמר לו, תקבל על עצמך לברך את הברכה הראשונה של ברכת המזון מתוך ברכון. רק את הברכה הראשונה. מי ברוך אתה השם האל הזן אותנו ואת כל העולם, עד ברוך אתה השם הזן את הכל. מי שם תמשיך בעל, סגור את הסידור, תמשיך בעל פה, אבל את הברכה הראשונה מתוך ברכון. טוב, מן הסתם, שאם הוא ברך את הברכה הראשונה בכוונה, אז כבר הוא ימשיך. טוב, זה חכם רואה את הנולד. אבל הקבלה שתקבל, זה משהו קטן, תקבל. הברכות, התפילות הן פותחות שערים, זה משפיע השפע. רב כהנמן, זכר צדיק לברכה, זה שייסד את כל ממלכת התורה, רב כהנמן. קוקולה בקהנמן. אז הרב כהנמן סיפר, הייתה תקופה שהישיבה, ישיבת פונוביץ' הייתה בקשיים גדולים, היה צריך לצאת לחוץ לארץ.
הגיע לחוץ לארץ, קיבל אותו אז נשיא אגודת ישראל בארצות הברית, היה רוזנאיים, קיבל אותו, והוא דאג שהסתובבו אצל גבירים, אצל אנשים, היו צריכים להיפגש עם איזה גביר למחרת בבוקר, בשעה 8 הייתה הרכבת, אז קבעו לו שברבע ל-8 ייפגש עם הגביר, בתחנת הרכבת, רבע שעה הגביר מקדיש לרב, דבר איתו והוא יעזור במה שהוא יוכל. הרב, במשך כל הלילה באו אנשים, מרצו, קבלת ברכות, ייעוץ, רק לפנות בוקר הרב הלך לנוח, התעורר בבוקר, 7 בבוקר, 7 בבוקר הוא פותח את העיניים, תפילת המניין הראשון הוא כבר הפסיד. עכשיו, לך תחפש מניין, ועד שתגיע לתחנת רכבת, אז הוא נמצא עכשיו במלחמה. אני יכול להתפלל לבד, אם אני אתפלל ביחיד, אני אספיק עד 40 דקות, 5 דקות אחר כך לתחנת רכבת, אני יכול להספיק להיפגש איתו, אחר כך אני יכול להרוויח, הגביר ייתן סכום גדול, נרוויח, זה החזקת תורה, זה מוסדות, זה זכות התורה, זה זכות תורה דרבים. צד שני, אני חפשי תפילה בציבור, את התפילה הזאת שהיום אני מפסיד ולא אתפלל, גם אם תחיה כמו מתושלח, לא תוכל להחזיר את התפילה הזאת. תפילות אחרות תתפלל, אבל את התפילה הזאת של היום, אין חזרות, אין. אבל הוא נמצא ככה במלחמה. ללכת להתפלל בציבור או לא. ללכת תורה, אולי זה תפילה ותורה ודרך. בסופו של דבר הוא אמר, תפילה בציבור. קודם כל, יהודי פותח את היום עם תפילה בציבור. תפילה בציבור, הכל. אחר כך, התפלל בציבור, סיים את התפילה. ב-8:30 הוא הגיע לתחנת רכבת. וכשהוא שם, כמובן שאין גביר ואין רכבת, עומד שם כמה דקות. ופתאום הוא רואה שהגביר מגיע בריצה. כבוד הרב, אני ממש מתנצל. אני איחרתי, קבענו ברבע ל-8, הפסדתי, גם אני הפסדתי ואני לא. הרב עוד לא הספיק להגיד לו, תשמע, אני בסך, אתה באתי. אתה אומר לו, כבוד הרב, בגלל שאיחרתי על האיחור הזה, מגיע על הרב סכום גדול יותר ממה שחשבתי, נתן לו בקיצור סכום גדול יותר. אז הוא חזר לארץ, הרב כהנא אמר לתלמידים, תראו מה זה. יכלתי להפסיד את התפילה, והייתי הולך לשם ברבע ל-8, ומחכה עד 8, והרכבת הייתה נוסעת, והייתי חוזר לבית, ולא דובים ולא יער, לא הייתי רואה לא גביר ולא כסף ולא שום דבר. פללתי תפילה בציבור, ולא הפסדתי, והשם דאג שגם התפילה בציבור, וגם מה שהייתי צריך לקבל, רדף אחריי, וקיבלתי, וזה הכלל שאדם ידע, התפילה, אדם מושך לעצמו את השפע שמגיע לו, כבר מגיע לך שפע, תמשוך את זה עם התפילה שלך, אדם יתפלל ויתחזק, כי התפילה היא פועלת את הכל. אני רוצה לסיים בדבר נפלא שראיתי שהחידה אומר, בסוף הפרשה, אז אנחנו קוראים קדש לי כל בכור, ויתר כל רחם בבני ישראל, באדם ובבהמה, לי הוא, רק הזכרים, בנות לא, פלא פלאות, למה בנות לא? למה לא פודים בת שתיוולד ראשונה, צריך לעשות לה פדיון הבן, למה? הרי, רק שנייה, כתוב כאן זכור, היא גוף הקשיא, על זה אנחנו שואלים. הרי למה אנחנו עושים את פדיון הבן? צריך לזכור שם כל הבכורות היו במצרים, והקדוש ברוך הוא, וכל בכור אדם מבניך תפדה, כי הקדוש ברוך הוא כשהם היו במצרים, אז היכה את כל הבכורים, ויהרוג השם כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור בהמה, על כן אני זובח להשם, כל פטר רחם הזכרים, וכל בכור בני יפדה. וכשהם היו במצרים, רק הבכורים מתו, הבנות הבכורות לא מתו, גם הבנות הבכורות מתו. כשהם היו במצרים, גם הבנות הבכורות מתו. אז למה אנחנו לא עושים פדיון בנות? פדיון הבת, כמו שיש פדיון הבן, עשה פדיון הבת. אומר מרן החידה, פלא פלאות, זה לא את הכל אנחנו מבינים, כמו שתשמעו, אבל רואים שבתורה הקדושה הכל נפלא ואין סתם, פתאום טוב, זהו. יש דברים שאומרים גזרת הכתוב, אבל לכל דבר יש טעם, גם דבר שהוא עמוק, אבל הוא מביא רבי יונתן אייבשיץ. שרבי יונתן אייבשיץ אומר שב-70 נפש ירדו אבותינו מצרים. האבות הקדושי, אבותינו ירדו ב-69. ויוכבד נולדה בין החומות. אז הוא מביא ש-70 נפש זה כנגד 70 שרים של אומות העולם. 69 שרים, 69 זה כנגד, ככה הוא אומר, אני לא מבין, זה דברים רוחניים שהם שרים זכרים. והשר של מצרים זה בחינת נקבה. ככה הוא מביא רבי נתן אייבשיץ בשם מדרש. רק לא יפיפי המצרים. זה
כנראה. עכשיו, הוא אומר, ולכן יוכבד נולדה בין החומות, ויוכבד היא כנגד השר של מצרים, שהוא בא להכניע, והיא נולדה, היא בת, והיא נולדה כדי להכניע את, את השר של מצרים. ולכן פרעו גזר, כל הבן הילוד היאור התשליחו, וכל הבת תחיון, כי השר של מצרים זה בחינת נקבה, והיא, וכל הבת תחיון. ומיוכבד יצא משה רבנו, כי היא באה להכניע את השר של מצרים, משה הכניע את השר של מצרים, וכל הבת החיון. עכשיו, הוא אומר, אם ככה, כל הבכורים שהיו במצרים, כל הבכורים הם מתו. הבכורים, במכת בכורות, הקדוש ברוך הוא אמר, כל הבכורים ימותו. זאת אומרת, הבנים, אז זה לא משנה בין אם זה היו מצרים, או שזה היו מאומות העולם. כי צריך להכניע את כל הבכורים, גם של אומות העולם. אבל מצד הבנות, הבנות של אומות העולם, הם לא מתו. כי השרים של אומות העולם, זה לא, זה שרים זכרים. אז אצלהם הבנות לא מתו. זאת אומרת שאם הייתה בת בכורה במצרים, אבל היא של שאר אומות העולם, היא לא מתה. רק הבנות המצריות מתו הבכורות. אז עם ישראל, מה שהבנות של עם ישראל, הבכורות שהם ניצלו, זה לא גרע מאשר שאר אומות העולם. כמו ששאר הבנות, הבנות של שאר האומות ניצלו, אז גם הם ניצלו. מי ניצל והוא ניצל בחסד? זה הבנים, הבכורים. הבכורים של עם ישראל הם ניצלו, כי שאר כל הבכורים גם של אומות העולם מתו. ועם ישראל נשאר הבכורים, לכן, ויהי כי יקשה פרעה לשלחנו וירג השם כל בכור בארץ מצרים, כל הבכורים. אז לכן אני אומר לך, כל פטר רחם הזכרים וכל בכור בנה יבדו. זה כתוב שם, ויח כל בכור במצרים, ראשית עונים בארוני חם. ויח כל בכור במצרים. אם זה בכור זכר, כל בכור במצרים. אבל ראשית עונים, שראשית עונים אני קולה לך, גם אם זה בת נולדה, שזה ראשית עונו, זה רק בארוני חם. הבן של חם זה היה מצרים. זה היה בכורה, רק מצרית מתה. שאר אומות העולם לא הייתה מתה. כן, גם אנחנו עושים פדיון הבן רק לבנים ולא לבנות. פלא ופלא, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. הערב בעזרת השם, כמו כל שבוע בשבועים, עושים מרבע ל-12 עד 12 וחצי בערך, 3/4 שעה, שקוראים תיקון היסוד של הבן איש חי, ספר תהילים המחולק, והאידרה, הזוהר מחולק. מתי? מרבע ל-12, מחצות. הלילה, כל לילה של השבועים, בעזרת השם. ליל שישי, עזרת השם, מי שיכול, צילמנו דפים, יש דפים ודאי, יש דפים, מצולם להכל. ידוע מה שהבן איש חי כותב, שהאותיות שפע והאותיות פשע זה אותם האותיות. והוא בפשעיכם שולחיימכם, לפעמים על ידי, על ידי שאדם עושה עוונות, אז הוא מקלקל, מקלקל צינורות השפע, זה הופך את השפע לפשע, השם ישמור. זה התיקונים האלו, זה מסדר. מסדר שהאותיות יהיו כמות שהן, שהצינורות יהיו בלי סתימות, כל השפע ירד לעם ישראל. כל מה שבן אדם מגיע לו, יקבל. זה צריך אינסטילציה רוחנית. זה האינסטילציה הרוחנית. אשרי הזוכה, אנחנו כבר נמצאים בשבוע השלישי של השבבים. מי שזוכה, חוטף. שבוע שעבר, גם עכשיו, שבוע שעבר היה מניין. עכשיו יבוא האדם יגיד, אני רוצה לזכות להיות בשבוע של פרשת וארא. ייתן את כל און ביתו, יגידו לאדוני. שבוע פרשת וירא תשע"ט היה. אתה רוצה? תזכה עכשיו, בוא, הנה, בוא. פרשת בוא, עכשיו. זה הזמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בחנניה ונקשיה. לפני כן, אולי הרב רוצה משהו. רבי חנניה ונקשיה אומר, עשה הקדוש ברוך הוא לזכות.